בוקר טוב ליאת, בוקר טוב ליאור, ובוקר טוב לשומרות השער. בוקר טוב המנהל האהוב עליי. תתעלם מהם, אני רק משגיחה שהם עושות את העבודה כמו שצריך. אני מקווה שאנחנו לא מפריעים לך באמצע משהו חשוב, ליאת. לי? ממש ממש לא מפריעים לי, בשום צורה. ליאת? מה עידית? יש כאן מישהו שהגיע עם כיתוב על החולצה. אז תגידי לה להפוך אותה. טוב חברים, כינסתי אתכם כאן היום למען מטרה חשובה. מה המטרה? עידית, מה אמרנו להילחם חזרה? שצריך להילחם חזרה. אז קדימה לקום ולהילחם, קדימה. ליאת, את פנויה כרגע? בטח, אני כולי שלך, המנהל הכי כריזמטי בעולם. יופי, כי אני צריך לדבר איתכם על עניין דחוף. כמו שאתם יודעים, ברוך השם, בורכנו בתלמידי ותלמידות חמד רבים. עם נשמות שיוצרות. כן, בטח. מה שהביא לכך שאין מספיק כיתות בשני המבנים להכיל את תלמידינו האהובים. באמת שמתי לב לזה. אתמול איזה שרי נהרי אחת הוציאה אותי מהמשרד בשביל שיעור פיתוח קול. אופסי. כן, אז כמו שאמרתי, יש לנו בעיה של מקום, ולכן אנחנו בהנהלה... הנהלה? אז אנחנו בהנהלה החלטנו שאחד מבתי הספר יתפרס על 4 הבניינים. הישן, החדש, הישן והחדש. זה כל כך הרבה. איפה כל השאר ילמדו? הבית ספר השני יעבור למבנה חדש, במורשת. כאילו מורשת? גיסתי גרה שם. אין מצב אני עוברת לשם, לא. לא עוברת בחיים. וואי, בעייתיים אתם. חשבתי שזה יהיה הרבה יותר קל. אז זה מה שנעשה. בימים הקרובים אנחנו ההנהלה נפקח קצת על 2 בתי הספר. המוסד שיראה יותר מצוינות ורצינות יזכה להישאר. בסדר, אחי. נחשוב על משהו. כן, אחי. נחשוב על משהו, אחי. טוב, פגישה טובה. יאללה. תודה. אוי, איך סוגרים את זה עכשיו? חמוד.